הסיכונים של פעילות שיכון ובינוי נובעים בעיקר לפעילות התשתיות של החברה. בטווח הקצר לחברה יש פרויקטים משמעותיים מאוד בניגריה, בעצם רוב צבר ההזמנות הנוכחי שלה בניגריה. ממשלת ניגריה התחלפה לא מזמן, וניגריה זאת מדינה שתלויה מאוד במחיר הנפט שירד בתקופה האחרונה. ממשלת ניגריה העתה את קצב העברת התקבולים לקבלנים שמבצעים פרויקטים במדינה, ובהתאם לכך שיכון ובינוי העתה את קצב העבודה שלה במדינה. ככל שהמצב בניגריה ימשיך להיות בעייתי, לחברה יש קושי בקבלת המשך ההכנסות במדינה זו. בטווח הבינוני והארוך, פעילות קבלנות התשתיות של שיכון ובינוי בעצם מסוכנת בדומה לכלל ענף תשתיות בישראל ובחול. המתחרים בענף צריכים לדעת להעריך את העלויות בפרויקטים בצורה טובה, כאשר אי הערכת עלויות אלו יכולה להביא להפסד משמעותי באחד הפרויקטים אותו הן מפעילות.